זה לא סתם עוד משחק כדורגל בעוד יום לוהט במיוחד של קיץ עם כוכבים שאתם מכירים. זה קרב אימתני בין אבא לבן, אייל וליאם, הגולן, אותו הגולן, על הגב שניהם מרגישים מינימום מסי, אבל מי הולך לנצח? יש סיכוי שהוא הולך לנצח את אבא שלו היום? כן. מה זה אומר? יש סיכוי שאבא שלו ייתן לו לנצח? לא. אין סיכוי. אין סיכוי. אני לא יודע אם אני חוזר הביתה, אני מפסיד. אבא לא, הוא יעשה... מרב יכולתו לנצח אותי, תאמין לי. יש לו רוב בבית. דניאל רוצה שהוא ינצח. אלין רוצה שהוא ינצח. אלין רוצה שהוא ינצח. אמא שלי רוצה שהוא ינצח. אחי שרוצה שאני ינצח זה יאן. אלין, הבת של וגם אחות של, יושבת ביציאה, לא לגמרי סגורה מה היא רוצה שיקרה. אני באמצע. ליצור גולן, ואת אומרת מי שירגיש את זה בשבילו, שישמח. איזה קבוצה תנצח? הקבוצה של יאלו, הקבוצה של ים? נראה. ותחליטו אתם מה ליאם מעדיף. הוא משקר לך. מה? משקר לך. אילנית, הוא אומר דניאל, אלין. לא, לא. הוא אימן אותך הרי במשך השנים אני מאמין בבית. כן. את יכולות שהיום יקום המנופפון ויקה את ההגנה? את זה נראה במגרש. שהטוב ינצח? שזה אני. בסדר. שיהיה לך בהצלחה, ילד. גם לך. לעזרת ליאם יש כאן קבוצה שלמה של כוכבי רשת. בצד השני, קבוצת האומנים מתחממת. יאללה, אתה מאמן או חלק מהמשחק? אני גם וגם. אתה נותן הוראות לכולם. אני גם וגם. אני פעד להתעייף בחימום. המאמן איציק זוהר טיפה מתלבט את מי להרכיב ואת מי להשאיר על הספסל. בחיים שלו ראיתי כל כך הרבה שקרנים בקבוצה אחת. כל אחד, איזה שחקן אני, אתה לא מבין איזה שחקן אני, תן לי לפתוח, איזה שחקן אני, תן לי שחקן. כל אחד צריך לחק בבייר מינכן לדעתי, לפי הציפורים. פותח. אייל גולן פותח. אושרי כהן שחקן טוב, סטפן שיחק בפועל תל אביב, אז הוא יפתח בתור מגן ימני כי יש לו כוח. ויש לנו גם יתרון, יש לו שלוש רגליים, זה לא צחוק. מה יש לך שם? לצד סטפן, משה פרץ, אקי אבני ואושרי כהן, גם שוקי ביטון פה בנבחרת האומנים, להיות הבעל שלקנה לו גם כרטיס כניסה. מה, השתחלת לקבוצת האומנים? אני אומן, ראית אותי מצייר? שריקת הפתיחה עכשיו, המשחק עובר חי בערוץ הספורט. כולם משחקים חזק, ליאם אולי קצת חזק מדי. מנצל את הדשא לסגור חשבונות עם אבא. לרוץ על המגרש 90 דקות זה לא פשוט, ועוד בחום יולי-אוגוסט, משה פרץ יוצא לרגע החוצה, עזבו אתכם מלהתראיין, מנסה רגע להסדיר נשימה. מה אתם עושים פה? מה אתה עושה פה? צאתי רגע לנשום כמה... זה שנראה זה כבר בונוס. תלונות בקבוצה עליך ש... אתה לא זז מספיק. אז מי כאן זז? רואו אותך לא מכניס על מושה הריק. לא, הכדור קפץ בזמן שנשמתי. זה או לנשום או לבעוט. אתה צריך להחליט פה. תכף אני אכנס עוד לא אמרתי את המילה האחרונה. במחצית 2-0 לכוכבי הרשת, ליאם כבר יודע מה הולך לחכות לו בבית. יודע איך הוא יהיה עצבנים, הוא יפסיד. כן? כשחוזרים לדשא, האומנים מצמצמים ל-2-1. יש! משה פרץ! משה פרץ מבקיע מבישול של אייל גולן. מי אם לא משה פרץ? אבל אז השוער אור אמרמי מהכוכב הבא, שאולי עדיף לו לא לעזוב את קריירת השירה. אני אמרמי! עם הפדיחה הזו. מקבל כדור בין הרגליים, גם הפרמדיקים מוזעקים. מה, אתה יכול תמיד להאשים בזה שאין קהל, זה אנשים שרגיעים לקהל, אין פה קהל, אז אולי זה... זה רק את הרעיון, אחי. תשמע, מדובר פה באנשים שרגילים להופיע מול עשרות אלפי אנשים, מול קהל. הם לא יודעים לתפקד בלי קהל, הם לא יודעים. בשלב מסוים, כמו תמיד בכדורגל, ותאשימו את הטסטוסטרון, את מזג האוויר או את המזג הכללי, גם כאן היה את שלב המכות. לפי העדים בשטח, שחקן מקבוצת כוכבי הרשת לא שמח שהוציאו אותו ודיבר לא יפה למאמן שיר פייגנבוים. אייל גולן, החבר מגולדסטאר, לא ישב בשקט. פנה לשיר פייגנבוים, שיכול להיות אבא שלו. שפה לא יפה, אותי זה מה הוא מרתיח, אני לא יכול לראות את זה. אז קצת תכבד, חוץ מזה הכל טוב, מותר להפסיד, אפשר לנצח. אפשר על זה. זה לא ויה העולם, הכל יאללה. והכדור הזה באוויר. אז כן, המשחק. המשחק נגמר בתוצאה ברורה, ולפי הניתוח של הפרשנית המשפחתית זה רק נדמה לכם שהאבא גולן משלים עם ההפסד לבן. אבא נראה לי עצבני קצת שהוא הפסיד. תחרותי, אבל... הגביע, איפה הולך להיות? יאללה, נוכל להכניס את הביתה או שכל מה שאבא יראה את הגביע הזה הוא יתעצבן? אני חושבת שהוא יישאר בחוץ.
אחוז. יכול לגעת אותו הרבה יותר, יכול גם לשים אותו אצלו הבית. איך מרגיעים את אבא עכשיו שהוא הפסיד? תן לו לנצח אותי בפיפה.